אנחנו באקסלנס טרייד מאמינים שכל אחד יכול להשקיע בשוק ההון, ושזה באמת לא כל כך מסובך. זה אלעד, סמנכ"ל המסחר שלנו, וזה אמיר, הבן שלו. היום הם ידברו על... מה זו ריבית? כשאתה הולך לבנק ואתה לווה כסף, אתה אחרי זה צריך להחזיר כסף. התוספת הזאת נקראת הריבית. הבנת? כן. מה הבנת? ריבית זה שאתה משלם ועוד, כאילו... עוד כסף שאתה מביא למי ששילמת את הכסף. למה אם אני נותן לך כסף, אני צריך ריבית? כי אז הוא לא ימכור לך, אז אינטרס יש לו למכור לך. נכון. ומאיפה לבנקים יש את הכסף הזה? הבנקים מלווים את הכסף הזה ממוסד שנקרא בנק ישראל. בנק ישראל הוא מי שמלווה את הכסף לבנקים. לדבר הזה יש גם ריבית. היא נקראת ריבית בנק ישראל. אז מתי שווה לקחת הלוואה? מה זה אומר אם הריבית נמוכה? שיותר שווה לך לקנות את ה... הלוואה. כן. ככה זה נקרא. שווה לך. שווה. ואז אם יש לו יותר כסף, הוא גם יכול ללכת ולקנות. ואז יש עוד אנשים שיש להם כסף. נכון, מעולה. מה קורה לכלכלה? היא צומחת. היא מצומחת ומתפתחת. למה ריבית לתמיד על אפס אם זה מוביל לצמיחה? שאלה מצוינת. כי כשהריבית נמוכה על אפס, יש לזה תופעות לוואי. חלק מהתופעות האלה נקראות אינפלציה. ועל זה כבר נדבר בפעם הבאה. לסיכום, ריבית היא בעצם המחיר של הכסף. כמה שעולה הלוואה כשיש סיכון גבוה שהכסף לא יחזור, הריבית תהיה גבוהה יותר. בנק ישראל זה מי שמלווה את הכסף לבנקים, והריבית של בנק ישראל היא הריבית של המדינה, וקוראים לה גם ריבית חסרת סיכון. ריבית נמוכה תורמת לצמיחה במשק. לא כל כך מסובך, נכון?